בעיצומו של שבוע פוליטי סוער, בו נודע כי ראש הממשלה מתכוון להדיח את שר הביטחון יואב גלנט באמצע המלחמה ולהחליפו באדם ללא רקע ביטחוני, גדעון סער, הגיעו הידיעות על מתקפת הביפרים כנגד חיזבאללה וטרפו את הקלפים לגבי מינוי סער, או לפחות לעת עתה. איתנו נמצא מי שהיה בדרגים הבכירים ביותר ומכיר מבפנים את דרך קבלת ההחלטות כדי לעזור לנו להבין קצת יותר טוב את המשמעויות של המהלכים השונים. שלום לרמטכ"ל ושר הביטחון לשעבר ולמעשה איש השעה, משה בוגי יעלון, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו היום. שלום רות. קודם כל, אתה יודע, לפני כל הנושאים הבוערים שכבר ניגע בהם, לפני שעה קלה, הותר לפרסום שאתה הדמות הביטחונית שחיזבאללה ניסה לחסל בפארק הירקון לפני כשנה. תגובה הראשונה שלך לדברים? לא פעם ראשונה שמנסים לחסל אותי. גם נפצעתי פעם אחת בקרב. אבל הנה, אני חי. אני חי כי אני חושב שזווית הראייה שלי את עצמי היא זווית ראייה של תוקף, יעד שאמור להיות מותקף, ואני נוקט אמצעי זהירות בהתאם. אז גם הפעם זה הצליח. ואנחנו רואים שצו איסור הפרסום מצומצם, ושמונה כתבי אישום הוגשו נגד אזרחים ישראלים בהכוונה, שפעלו בהכוונה הלבנונית. עד כמה אתה היית מצוי בפרטים במהלך השנה האחרונה? אני מצוי. מצוי בפרטים. טוב, תודה על התגובה הזו למאורעות השעה, ובואי נחזור לנושא שאיתו פתחתי, להחלטה הדרמטית המסתמנת של ראש הממשלה להדיח את שר הביטחון המכהן כעת בעיצומה של מלחמה ולהחליף אותו באדם ללא רקע ביטחוני. עד כמה בעיניך, בוא נתעכב על הנקודה הזו, גדעון סער אין לו ידע ועבר ביטחוני, עד כמה זה שיקול שצריך להיות משמעותי? רות, יש משפט שאני הפסקתי להשתמש בו. לא יעלה על הדעת. הכל עולה על הדעת. או אחרת אומרים את זה, הנרמול של הטרלול. זה מתחיל מזה שבעצם יש לנו ראש ממשלה שנמצא בניגוד עניינים עם המדינה. איך הוא בכלל התמודד על ראשות הממשלה? מדינת ישראל מאשימה אותו באשמות חמורות, מתי הצטברו עוד אשמות בעקבות ועדות חקירה ממלכתיות. ולכן, כל מה שאנחנו רואים בשנה האחרונה, שהוביל אותנו לשבעה באוקטובר, ויותר חמור ההתנהלות של המדינה מאז השבעה באוקטובר, הכל משובד להישרדות הפוליטית האישית של נתניהו ושל הקואליציה הזאת. עכשיו, מה אנחנו רואים לנגד עינינו? באמצע מלחמה, שר ביטחון שמצוי כבר, כמובן, לפני ולפנים, אפשר להתווכח איתו על הרבה דברים, אבל הייתי אומר, הוא שר ביטחון שפוי. הוא לא משיחיסט, הוא לא פירומן. הוא מדבר, אומר את הדברים הנכונים כפי שאני רואה אותם בחוץ, גם אני שומע על מה קורה בפנים. ופה, בגלל שיש חשש להישרדותה של הקואליציה, חוק הגיוס והחרדים הולכים למהלך שהוא טירוף, הוא סכנה למדינה. אתה יודע, אבל אנשי נתניהו טוענים כי הפיטורים המסתמנים נובעים מתקשורת לקויה בין שר הביטחון לראש הממשלה, ושגלנט למעשה לא מקבל עליו את מרותו של נתניהו, ואולי לטובת אזרחי המדינה עדיף שהמהלך הזה יצא לפועל. שר הביטחון צריך לקבל את מרותו של הקבינט. אבל שוב, לא יעלה על הדעת. הקבינט הוא לא פונקציה. לא מביאים את הדברים החשובים לקבינט. ראש ממשלה מתנהג כמו דיקטטור, עושה מה שהוא רוצה. גם לא מעדכן בכל דבר. והכל משיקולי הישרדות אישית. זאת אומרת, מבחינתי, הממשלה הזאת איבדה את הלגיטימציה בכלל להוביל למלחמה בפרט. והחלפה של שר ביטחון זה חלק קטן מהעניין. יש פה עוד מרכיבים אחרים שאני מסתכל עליהם מאז ה-8 באוקטובר, שבמדינה סבירה, דמוקרטיה סבירה, ממשלה אחרי מחדל כזה מתפטרת. פה היא מתעקשת, מתחפרת, והקונסטלציה הפוליטית מאפשרת לה, כי יש להם 64 מנדטים, גם זה יש לי מה להגיד. סליחה, אני לא זוכר שבמערכת הבחירות דיברתם על הפיכה המשטרית, הסתרתם את זה. רק ב-4 בינואר, אחרי שהממשלה קמה, יצא יריב לוין עם ההפיכה המשטרית. אני לא זוכר שדיברתם על הפיכת המדינה מיהודית דמוקרטית ליברלית ברוח מגילת העצמאות לתיאוקרטיה משיחית עם כל מה שנלווה לזה. זה מה שאתם עושים. כן, אבל יגידו לך בתגובה שאתה יצאת להפגין עוד לפני שהרפורמה המשפטית הוכרזה בינואר. אני עוד הפגנתי בבלפור, כי כבר ב-2015, עוד שהייתי שר ביטחון בממשלתו של נתניהו, הבנתי לאן הוא מוביל אותנו. כבר אז ראיתי את השינוי, כי לפני כן זה לא היה, מבחינתי.
אני חושב שהממשלה שהוא הוביל ב-2009-2013 הייתה מצוינת, פורום השביעייה, דיונים רציניים, דיונים בקבינט, גם אסטרטגיה למדינת ישראל, זה מה שהביא את הסכמי אברהם בסופו של דבר. היו קלקולים כבר ב-2013-2015, מ-2015 הבנתי שהוא עוסק בביצור שלטונו הדיקטטורי, ועל זה נלחמתי כשר ביטחון, כשהפיצוץ היה כמובן סביב נושא הצוללות, שהבנתי שהוא רוצה לחתום על איזו עסקה, לא הביא אותה בכלל לקבינט. ולכן, מאז זה יחמיר. אתה פרשת ב-2016, ואני רוצה רגע להציג בפניך את התגובה בדמות ציוץ שצייץ גדעון סער על הפרישה שלך מממשלת נתניהו. הוא אמר, אנשים עם עקרונות מקבלים החלטות אמיצות, הם אינם נדבקים לכיסא בכל מחיר, בוגי יעלון הוא אדם ישר ומנהיג אמיץ, אני בטוח שעוד יתרום רבות למדינת ישראל. והוא, כשאנחנו שומעים את סער, אז מדבר על החלטות אמיצות וכיסאות, כשאתה רואה את הניסיון שלו לפלס את דרכו לתפקיד שר הביטחון, מה אתה חושב עליו? אני מציע שגדעון יסתכל במראה. אני כל חיי ניווטתי לפי מצפן. מצפן שמבוסס על ערכים. כשאני רואה כל מיני עיגולי פינות, וכאן באופן חמור ביותר, כן, מזכירים לו את מה הוא אמר בעבר, מה הוא חושב על נתניהו, מה חושב בכלל. אם השיקול העיקרי זה ההישרדות הפוליטית האישית שלך, גדעון, אתה טועה טעות גדולה. זה ימרח עליך לכל חייך. שמור על העקרונות, המשך לנווט לפי מצפן, אל תשתף פעולה עם המהלך הזה. אתה אומר, אם השיקול האישי, אתה מזהה שיקולים נוספים בשעה הזו? תראי, אני חושב שיש פה תסכול אישי, אם אני צריך לנתח את זה, מזה שבסופו של דבר הוא עזב את הליכוד ולא יצא מזה שום דבר רציני. הוא עזב את כחול לבן על רקע יכנסתו לקבינט, לא יצא מזה שום דבר רציני. אולי הוא חשב ששחקנים אחרים על המגרש יגבשו איתו איזשהו כוח פוליטי, וזה לא קורה. הוא, כדי לשרוד פוליטית, זה העיקר. יש מה לעשות בחיים, גם לא רק בפוליטיקה. אז אני חושב שהוא חוטא לעצמו. כרגע הוא אכל את הדג המסריח, זה גם לא קורה. לא יודע מה יקרה בסוף, אבל הוא אכל את הדג המסריח. כן, אתה יודע, יש גם דיווחים רבים על כך ששרה נתניהו היא זו שהייתה צריכה לאשר את המינוי הזה, מההיכרות שלך, מהידע והניסיון שלך, אתה מאמין שיש אמת בדברים האלה? רות, אנחנו לא רפובליקת בננות, אנחנו רפובליקת בננות רקובות. יש כאלה שזה מזכיר להם את רעייתו של צ'אושסקו, יש כאלה שמזכיר להם דברים אחרים. לצערי, הדברים נכונים. הבית שם המטורלל, תסלחי לי, וזה לא כרחילות. בסוף הבית הזה מוביל מדינה. השיקולים הם לא ראויים. וזו סכנה אמיתית לאינטרסים של המדינה. עד כמה אבל זה חמור? תחדד את התמונה לצופה שתומך בנתניהו ושומע את הדברים שאתה אומר, ואומר, אולי שרה אמרה משהו את דעתה, עד כמה זה חמור לתפקוד המדינה? תראי, זה לא העניין רק של שרה אמרה או לא אמרה. אני לא אכנס, כי באמת זה כבר גובל בצהוב, ואני לא רוצה להיכנס לזה. אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים על מדינה במלחמה. עם ראש ממשלה שיש לו אחריות על מחדל 7 באוקטובר. יש אחריות לצבא, לשבק, לאמן. אנשים כבר הודיעו שהם לוקחים אחריות. אני המלצתי להם, בעיקר להרצי הלוי ורונן בר, אתם לא מתפטרים דקה לפני שנתניהו עוזב את הבמה. כי אם הוא ימנה את המחליפים שלכם, הארגונים שלכם יראו כמו משטרת ישראל. מה המלצת לגלנט? לכן, מבחינת ביטחון ישראל, אתם לקחתם אחריות, אמרתם את זה, אל תתפטרו דקה לפני. תראה, אני חושב שגלנט בסופו של דבר, יש לו אחריות למחדל, ברור, שר הביטחון. היה צריך לוודא שהדברים לא יקרו. הייתי גם רמטכ"ל, גם הייתי ראש אמ"ן, גם הייתי שר ביטחון. כל הגורמים האלה לא יכולים להתחמק מהאחריות. אבל כשאני מסתכל על הממשלה הזאת, גלנט מייצג איזושהי שפיות. הוא לא משיחיסט פירומן. הוא לא מחרחר מלחמה בהר הבית, כמו בן גביר. הוא לא מחרחר מלחמה ביהודה ושומרון למחוק את חווארה, ושורפים שם 40 בתים, ועוד בתים במקומות אחרים, והורגים פלסטינאים, והנושאים לא נחקרים. הוא לא שם. וכשמדברים על החטופים, הוא לא כמו סמוטריץ' ובן גביר, מדבר על הקרבתם, לטובת המשך המלחמה, לטובת מה. צריך להבין את זה. סמוטריץ' ובן גביר מייצגים אידיאולוגיה. הם אידיאולוגים. והאידיאולוגיה שלהם זה הרב דוב ליאור. מי שלא מכיר את האידיאולוגיה, כדאי שיקרא ספר שפורסם לאחרונה על ידי ספי רחלבסקי ואפרת בן ברק, ישראל או יהודה. ואני חושב שאנחנו הולכים בכיוון שלהם. למה? כי מחזיקים את נתניהו בגרון.
הם מאיימים על הפרקות הקואליציה ומשחררים את החטופים. הם מוכנים להקריב אותם, אז הוא משתתף איתם בהקרבת החטופים. ועד יכול... כמה זה, עד כמה זה משמעותי? כן, תסיים, בבקשה. לא, ואותו דבר לגבי המלחמה. הנה, אנחנו אולי עכשיו נפתחה המלחמה בלבנון, זה האינטרס שלנו. אז עוד רגע נדבר על לבנון, אבל עוד קודם, כשאתה מדבר על החשיבות של גלנט כגורם מאזן לאידיאולוגיה המשיחית, שפחות או יותר קוראת להקרבת החטופים, בעזה, עד כמה המינוי המסתמן, אם הוא יצא לפועל של שר, מרחיק אותנו עוד יותר מעסקה לטעמך? מרחיק מאוד, כי אני מעריך שנתניהו לא היה נותן לו את התפקיד, הוא לא היה מתחייב לכל מיני דברים שמשרתים את נתניהו. הנה אנחנו שומעים, אולי אפילו שנחליף את הרמטכ"ל, או נחליף את ראש השב"כ, הוא ישתף פעולה עם זה. כמובן חוק הגיוס. מה זה הדבר הזה? תוך כדי מלחמה. אנחנו זקוקים לחיילים, היינו צריכים להיות שם כבר מזמן, ואני בנושא גיוס החרדים נהגתי בזהירות רבה, הצלחתי לגייס הרבה. כרגע מה הם אומרים? אף אחד. איך הגענו לזה? בממשלת נתניהו הייתה תפיסת היעדים, הם גייסים יותר ויותר כל שנה. אני מיישמתי את זה. פתאום עכשיו ירק ובעל יעבור, ונותנים לזה יד, וגדעון סער כנראה מוכן לעשות את זה, וזה התנאי שהוא נכנס לתפקיד של שר הביטחון, שומו שמיים. וכשאתה פוגש בני משפחות של חטופים, אתה יכול עוד למצוא מילים אופטימיות להגיד להם בעת הזו? תראי, לצערי, מתחילת הדרך, אל הסביבה של החטופים, ניגשו והגיעו גורמים שהציעו להם בכלל, אל תתקפו את נתניהו ורעייתו. כי אתם תצרכו אותם. ואני אמרתי מההתחלה, הממשלה הזאת מוכנה להקריב את החטופים. אם אתם לא תקימו קול צעקה... אמרת את זה גם פה באולפן, חייבים לציין. אתם תאבדו אותם. ולכן הקימו. אז עינב צנגאוקר הבינה את זה בשלב מסוים. איילה מצגר, נועם דן, דניאל גרט. עכשיו כבר הצטרפו נוספים. אני לא מקנה בהם. לגבי סרועי המצפון שלהם, לגבי הדרך שהם בחרו קודם. אבל גם עכשיו, יש שם ויכוחים, יש כאלה ויש כאלה וכו'. אני חושב... שיותר ויותר ממשפחות החטופים מבינות שבעצם יש פה ממשלה שמוכנה להקריב את ילדיהם, לא יעלה על הדעת. הנה זה קורה. אני מזכיר שבן גביר הצביע נגד שחרור הנשים והילדים. יחיא סינואר היה מוכן להמשיך את התהליך ברצף עם גמר הנשים והילדים. אמר לנו, נגמרו לנשים והילדים, אני מוכן לשחרר את הזקנים החולים והפצועים. אנחנו עצרנו את זה. אבל יגידו לך שאתה סומך על המילה שלו יותר מעל המילה של נתניהו. בסופו של דבר גם חמאס הוא לא פרטנר כל כך טוב לעסקה. אם אני צריך לשפוט, גם כאיש מודיעין, עד עכשיו סינואר אמר במילתו. לא נעים. הוא אכזר, הוא דינו מוות וכולי. למה בכלל לא הלך למהלך? הרי הוא היה מנהיג האסירים בכלא אצלנו. וכשנתניהו שחרר את 1,027 אסירים בראשותו, עסקת גלעד שליט, שאני התנגעתי לה, חשבתי צריך להיות כל מאמץ מבצעי לשחרר חייל אחד, אבל לא לשחרר 1,027, אני מבין שהאיש בעצם יצא מהכלא מחויב לאלה שהוא השאיר מאחור. הוא כתב על זה, הוא מדבר על זה. ולכן הוא עושה את המהלך של 7 באוקטובר, שהוא מכין אותו כבר מ-2014. כן. קרא לזה הפרויקט הגדול, הוא מביא גאה למסקנה, וזה אחד הדברים החמורים שקורים, לא מבינים, למה לי זה לא קרה. הוא אומר, הממשלה הזאת, עם הקמתה, חודש ינואר, חודש אחרי הקמתה, הוא אומר, היא תיתן לנו את ההזדמנות העילה והסיבה לממש את הפרויקט הגדול, שהוא 7 באוקטובר, שתפקידו לחטוף כמה שיותר ישראלים, ולהביא להחלפת, לשחרור אסירים. אז עכשיו מה? הוא לקח אותם בשביל שימותו במנהרות? הוא רוצה עסקה, ודאי שהוא רוצה עסקה. אצלנו אני לא בטוח. ובוא רגע נעבור מדרום לצפון, האירוע הדרמטי כל כך, גם מרשים חובה לציין אירוע פיצוצי הביפרים בקרב חיזבאללה אתמול בשעות אחר הצהריים. אז ראינו אירוע מרשים מאוד לכל הדעות. לאן אתה צופה? שראוי שהדברים ילכו מכאן. בלי להיכנס לאירוע של הביפרים, שישראל כמובן, לא לקחה על אחריות, כן, כמובן. לא, בסדר. נגרם נזק אדיר לחיזבאללה. אני שואל את עצמי, מה המטרה? זה נכון גם בעזה. אם אני מסתכל בעיניים מנוסות לצורך העניין, איך שהתחיל האירוע ב-7 באוקטובר, היינו צריכים לחתור לסיים אותו תוך לא יותר מ-3 חודשים,
ובינואר בעצם סיימנו את שלב האינטנסיבי, שבו גבינו מחיר כבד מאוד לחמאס, ומגיע לו. אחרי מה שקרה לנו, הפשלות שלנו, זה לא משנה. מה שקרה ברצועת עזה עם צהל עשה עבודה מצוינת, והפלסטינאים שילמו מחיר, מגיע להם. בשלב שבו הסתיים השלב העצים, אז הזכירו 29 חטיבות, ופתאום הורידים אותם ל-4, כי נגמר השלב העצים. עד סיום השלב העצים היינו צריכים להיות במקום שבו כבר קיבלנו את ההצעה האמריקנית, שאני מזכיר שביידן הגיע אלינו 10 ימים אחרי האירוע, ב-17 באוקטובר בקבינט ישראלי חריג, חסר תקדים, בא להציל אותנו מעצמנו. והוא שם תוכנית, אחרי שהוא הציל אותנו עם שייטות ונסות מטוסים שהגיעו, הוא אומר, הוא שם תוכנית על השולחן, שהוא באינטרס הישראלי היה צריך לקבל אותה. הוא אומר, חמאס לא בעזה, גם אני מסכים. זה האינטרס האמריקאי גם. אז מי יחליף אותו? וכמובן מציעים שערבים יחליפו אותם, שזה פלסטינים, והם מוכנים לאמן אותם, ולממן אותם על ידי מדינות ערב, שיש מדינות שתומכות במהלך וכן הלאה. את יודעת למה אנחנו מסרבים? כי סמוטריץ' ובן גביר רוצים מושל צבאי ומינהל אזרחי ישראלי לטרנספר את הערבים כמו שהוא עשו בצפון הרצועה וליישב ביהודים, ונתניהו לא היה מוכן להכריע כי הם מאמינים עליו שיפרקו לו את הקואליציה. בגלל זה אנחנו מדשדשים. מתי חשבנו שבכלל טוב לנו מלחמות התשה ארוכות? עכשיו, בצפון אומר חסן... רגע, ונגיד שרק היום הותר לפרסום על 4 חיילים שנהרגו באותו דשדוש ברצועת עזה שעליו אתה מדבר. אבל כן, בוא אני, נמשיך לצפון. קודם כל אני חושב שהיינו... זה לא סוף המלחמה בעזה כשגומרים את השלב האינטנסיבי אחרי 3 חודשים. אבל עד השלב הזה היינו צריכים לשחרר את החטופים. ואמרתי, חסנואר היה מוכן להמשיך אחרי שחרור עם האנשים והילדים. היינו צריכים להחליף את המינהל האזרחי, ההומניטרי, שכרגע החמאס משתלט על זה, וכל מקום שאנחנו עוזבים, הם ממלאים את הוואקום, ואנחנו כמובן מאפשרים את זה לצערי, ואז פועלים כמו שפועלים ביהודה ושומרון אחרי חומת מגן. חומת מגן היה 4 שבועות שלב אינטנסיבי, ומאז עד עכשיו יש מידע על חמאס בג'נין, בשכם אנחנו נכנסים, זה מה שצריך להיות. צריך להיכנס לפשיטה עוד פעם, לשיפה, לחאן יונס, סיכום למוקד, להמשיך עד עצם היום הזה. ולא להשאיר כוחות שמדשדשים והופכים למטרות. והנה, אנחנו רואים את התוצאות לצערי. כואבות מאוד. עכשיו, זה קשור גם לצפון. בוא נתחבר לצפון. כי בעצם האמריקאים באותה הצעה אומרים, בצפון, הנה שליח עמוס הוכשטיין, שליח של הממשל. הוא ינסה להגיע למתווה מדיני שמרחיק את חיזבאללה אל מעבר לליטני, שום חיזבאללה חמוש לא יהיה מדרום לליטני, ייכנסו לשם 12,000 אנשי צבא לבנון. ולא יהיה חיזבאללה. אנחנו עדיין לא נתנו תשובה. הוא רק שלשום אמר, לנוכח איחור המלחמה בצפון, הוא אומר, בסדר, תעשו עכשיו מלחמה בצפון. אז אני רוצה לחדד את השאלה ולשאול אותך, מה אתה חושב, לא להתנבא, אבל מה אתה חושב שיקרה מכאן והלאה, וגם מה ראוי שיקרה? תראי, אני חושב שצריך להתחיל בדרום, קודם כל. ואם אנחנו נגיע להסדרה בדרום, אז נסראללה אומר לנו, וגם הוכיח את זה, שהיה החלפת הנשים והילדים עם האסירות והילדים הפלסטינאים, הנערים הפלסטינאים שיצאנו בכלא, הוא הפסיק את האש בלי שביקשנו ממנו. והוא אומר בצורה מאוד ברורה, אני יורה כל עוד אתם נלחמים ברצועת עזה. אז הנה, זה כבר יבוא על פתרונו. כשבא עמוס הוכשטיין ואומר, אני שם מתווה, ממשלת לבנון, חיזבאללה, מסכימים לו, תסכימו גם אתם. יכול להיות שתהיה לכם הערות, תעירו את ההערות. אבל תגיד, נלך עכשיו למלחמה, כמו שאתם מחרחרים כרגע בלבנון. בסוף נגיע למתווה מדיני, אז למה לא להגיע למתווה המדיני הזה, לפני שנרסים פה עוד הרבה בתים, ונהרגים עוד הרבה חיילים ואזרחים במדינת ישראל? אמר לנו את זה שלשום, אני מסכים איתו. אנחנו לקראת סיום, אני כן רוצה לשאול אותך, אם באמת נראה שמינוי, החלפת המינויים של שר הביטחון אכן התממשו, אתה צופה שנראה עוד ליל גלנט, מה שנקרא פרק 2? אני חושב שהמחאה חייבת לצאת באופן חד משמעי, ולנקוט במהלכים שנובעים מדלגיטימציה של הממשלה. אין פה לגיטימות לממשלה הזאת. אנחנו, אם מסתכלים על כל מה שקרה ב-11 החודשים האחרונים, השיקולים מהישרדות של ממשלה על חשבון המדינה, כי יש שם שני פירומנים שלא אכפת להם להקריב, רוצים מלחמה ממושכת, רוצים מלחמת גוג ומגוג, מבחינת סמוטריץ' ובן גביר, הם מאוד מרוצים מזה שנחרחר מלחמה בלבנון.
ולכן אני חושב שהמחאה צריכה להתמקד באי-לגיטימיות של הממשלה הזאת. אין לה מנדט בכלל להוביל את העם ליציאה מהמשבר, כי היא לא תוציא אותו מהמשבר. זה צריך להיות הדגש כרגע, ואם צריך לעבור ממחאה לאי-ציות אזרחי, צעדים מהסוג הזה לא אלימים בשום פנים ואופן, אבל בשביל להציל את המדינה, ואני מרגיש כמי שנדרש להציל את המדינה, אין מנוס. דברים שמהדהדים בצורה מאוד משמעותית, אבל אני חייבת לשאול אותך לסיום, האם נמשיך לראות אותך רץ בפארק הירקון? לא אכנס לדברים שאני עושה באופן שגרתי ולא שגרתי. נמשיך לראות אותך באולפן שלנו, אני מקווה. באולפן, תודה רבה לך. ואני אמשיך לעשות ספורט עם שבירת שגרה. תודה רבה, רמטכ"ל ושר הביטחון לשעבר משה בוגי יעלון. תודה שהגעת לאולפן שלנו. תודה. תודה גם לכם, הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם, מקבלי ההחלטות, תחזירו את החטופות והחטופים הביתה עכשיו.